בוקר אור הוויס, בשורות טובות, ישועות ונחמות, ברוך אתה ה' בכל עם שכל דברו. לעוף לחלל בדיגיטל פרק 3 או פרק ג', מה שבא לכם. כולם רוצים להצליח, כולם רוצים לעבוד מהבית, כולם רוצים לעבוד מחוף הים, כולם רוצים להצליח בדיגיטל. העולם הזה בנוי משתי אספקטים בלבד, אורות וכלים. לכולם יש את האורות, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אבל אין להם את הכלים איפה להוריד את זה. גם הכוס קפה הזאת, אני לא הייתי יכול ליהנות מהקפה אם לא היה כלי שמחזיק את הקפה. אני יכול ליהנות מהקפה שלי רק אם יש כלי שעוזר לי להכיל את הקפה. האושר בעולם הוא אינסופי, אנחנו לא יכולים להתחבר למשהו שהוא אינסופי, אנחנו צריכים כלים קטנים. גדולים, העיקר שיהיו כלים שיכולו להחזיק את השפע הזה שעולם הדיגיטל מזמן לנו. הרבה אנשים אומרים, אוקיי, אז מה אני אעשה? מתחילים לפרסם פוסטים ומחכים לישועה. אני עוקב אחרי הרבה אנשים שעושים שיווק גרוע ברמות על, זה לא הולך להם, והם נשברים אחרי כמה זמן, רק בגלל שבדימוי שאני אעביר לכם עכשיו, זה מה שקורה. כל העולם נוסע עם רכבים והם עם אופניים על הכביש. הם לא משתמשים במיליון ואחד כלים לעשות אוטומציות למהלכים העסקיים שלהם. הדיגיטל בא בשביל לנתק את העולם הפיזי מהעולם הרוחני. זה סוג של בחינת ממוצע בין שתיהם. אם אתם עדיין מתאמים פגישות בטלפון, מוכרים בשיחות מכירה, stop with it, זה לא דיגיטל. הדיגיטל הכל אונליין. אתם צריכים חנות, אתם צריכים אתר, אתם צריכים מיליון ואחת מערכות, כל אחד מה שהוא צריך, שיורידו לכם 90% מההתעסקות בלקוחות ובשירות. אי אפשר לצמוח ולגדול בדיגיטל בסקייל גדול בלי להעביר הכל לאוטומט או סמי אוטומטי. מזה שאני רוצה למכור דברים יפים בעולם, אז אני מדבר על זה בפייסבוק, אבל אין לי חנות. אנשים אומרים, וואו, איזה יופי, אף אחד לא קונה. למה לא קונים אצלי? לא קונים אצלך כי אין לך חנות וירטואלית, כי בשביל להזמין אצלך צריך לדבר איתך. השבוע דיברתי עם איזה סוחר סיגרי מאוד מגניב, שככה עשה לי מאוד חשק לעשן סיגר באינסטגרם. שלחתי לו הודעה, אח שלי, שלח לי לינק לאתר, אשמח לראות מה אתם מוכרים. אחי, אין לי אתר, אני ככה, שלח לי מגילות, העולם לא עובד ככה יותר. העולם אוטומטי, מנוכר, מהיר, עם תוך 2-3 שניות, הבן אדם לא הבין איך אפשר לקנות ממכם את השירות, את המוצר, את האירוע, את הכרטיס, את הקורס. It's not gonna happen, זה לא הולך לקרות. צריך לעבור הכל, להעביר הכל לאוטומט. בין אם יש לכם אתר שמביא רק לידים ואין לו אוטומציות לאחרי זה, ובין אם זה עסק שמוכר אבל אין לו חנות וירטואלית והוא מתפלא למה הוא לא מצליח בדיגיטל, היום זה היום לקחת את כל המערכות המעצומות שיש בדיגיטל ולקנפג אותם לעסק שלנו. מי שצריך אתר, חנות, אוטומציות, כמובן דברו איתי, יש פה לינק מתחת לסרטון או ברשתות החברתיות. אבל הדיגיטל לא מבוסס על שיחות מכירה, לא מבוסס על מאמצי מכירה, הוא מבוסס על פול אוטומט. כן, חייבים מישהו מאחורי זה אנושי שמייצר כמה שפחות חיכוך עם המערכות האוטומטיות, אבל אם אתם בפרונט ולא האתר בפרונט, it's a fucking problem. כמו כן, אנשים אמרו לי, עשיתי חנות, לא הצליח לי, סגרתי אותה, זה לא רווחי. הצלחה, בשביל להצליח צריך להתאהב בכישלונות. רוב האנשים מפחדים מכישלונות. בשביל הצלחה צריך להתאהב בכישלונות, כי הצלחה זה 1,000 כישלונות שלא שברו אותך. רוב מה שאני עושה בחיים כושל טוטלית. ההצלחה שלי באה מ2-3 רעיונות דפוקים כמו כל השאר שהיו לי, אבל השם לא בירך את הרעיונות האלה אלא רעיונות אחרים. להוציא לפועל, להיחשל, להוציא לפועל, להיחשל, להוציא לפועל, להיחשל, ללמוד, לטייב, לשפשף, לעשות אופטימיזציה, בסוף נותנים בראש. תנו בראש, תקימו את המערכות, אני יכול לעזור לכם. בשורות טובות, ישועות ונחמות.